שלום וברוכים הבאים לציור אינטואיטיבי אחד. זה אחד הכיפים היותר גדולים שלי להעביר, ואחד הכיפים היותר גדולים של האדם להתנסות בו. ציור אינטואיטיבי, ובמיוחד בבית, שאתה מגלה מתוכך את זרימת היצירה הייחודית שלך, שלך, שלכם. אז זהו קורס ראשון מתוך שלושה קורסים שיש בציור אינטואיטיבי, שעובדים על הטכניקות הגדולות של ציור אינטואיטיבי. המטרה של הקורס, להביא את האדם למצב של ביטוי יצירתי רגשי חופשי, ביטוי שיש בו כמה שפחות ביקורת עצמית, ביטוי שמבטא את הסיפור האותנטי שלו, כולל הדברים שהאדם אפילו לא יודע שנמצאים בתוכו. בציור אינטואיטיבי הכל יוצא אל הדף, הכל מתבטא אל הדף, אנחנו אף פעם גם לא מבינים מה שקורה שם, אבל מה שאנחנו כן יודעים, שאנחנו עוברים חוויות ריפוי מאוד משמעותיות, מכיוון שכל מיני דברים שתקועים בנו, יוצאים וזורמים על הדף ומשתחררים, ועוברים סוג של טרנספורמציה, ואנחנו נהיים הרבה יותר כלילים, והביטוי היצירתי שלנו נהיה יותר זורם ושופע. הדבר הזה משפיע לא רק ברמה של החיבור בין אדם ובין צבעים וצורות, אלא בכלל על דרכי הביטוי של האדם, הדרך שבה הוא חי, עם הרגשות שלו, עם החיים שלו בכלל, האפשרות שלו ליצור באמצעות מישהו ולמצוא את השפה המיוחדת שלו, שפה יצירתית שישנה בכל אחד. והשפה הזאת מתגלה כשאנחנו לומדים איך להסיר ביקורת עצמית מוגזמת. זה מה שקורה בציור אינטואיטיבי, כמו קסם. ואנחנו מאפשרים לכל מיני חלקים שבנו למצוא את הדרך שלהם, את הבית שלהם, בתוך יצירה חופשית. זה מה שקורה בציור אינטואיטיבי. מזמין אתכם לגלות, להתמסר, להקדיש לזה את הפנאי בשביל זה, כל אחד בקצב שלו. ומי שיהיה לו שאלות או פידבק, תמיד מוזמן לפנות אליי ולספר לי ולשאול אותי. צאו לדרך, תיהנו, תעבדו ותתגלו.